השנה היא שנת 1936. הנשיא ליאון בלום נבחר לשלטון בצרפת. היהודים ססים ושמחים, יהודי נבחר לכהונה הגדולה. אבל לא כולם רואים את ההתלהבות הזו בעין טובה. רבי יוסף מסס, שכיהן באותם הימים כרבה של העיר טלמסן באלג'יריה, ולימים יהיה רבה של חיפה, כותב משל בארמית, ומייחס אותו לרבי שמעון בן יוחאי, כדי שהעם יקשיב ויפנים את הדברים, גם אם רבי שמעון בן יוחאי לא באמת כתב את הדברים. והנה המשל שהוא ממשיל. אי אלמה דמיה לימה קציפה. העולם הזה דומה לים סוער. וכל אומין דעלמה דמיין לגלים תקיפין. וכל אומות העולם דומות לגלים חזקים. וישראל עברין בנהון באלפה ראייה. ועם ישראל עובר בין הגלים בספינה ראועה. עבידה מעין רכיבין שבנויה מחומרים רקובים. בגין כך, ובגלל זה, בעלי להון למחף ראשיהן. הם צריכים לכופף את הראש, למהב דוחתה לגליה למעבר, לתת מקום לגלים לעבור. אי אבדינן אחי, מתקיימים. אם כך נוהגים בני ישראל, מתקיימים. ואילה, נחיין להו גליה בתוקפה, ותבעין בגוי ימה. ואם לא, גלי הים מוכים אותם בתוקפה, וישראל תובעים בתוך הים. רבי יוסף מסס אומר ליהודים, אנחנו לא עם של מלחמות, אנחנו לא עם של גבורה ושל לוחמה, אנחנו עם של התמדה, אנחנו עם של נרות קטנים. הציונות רואה בחנוכה את חג הגבורה וחג המלחמה. היהדות רואה בחנוכה שילוב עדין בין תודעה של נמיכות קומה, של שלום, של התמדה, של רציפות, לבין זקיפות קומה וגאווה לאומית. אבל אל לנו ליפול באחד מהקצוות האלה. חנוכה שמח!